הנופים המרהיבים והדרמטיים ביותר בסקוטלנד. טלי, תתחילי מההתחלה. בעמק קו, מה שנקרא גלנקו, השוכן למרגלות ערים כבירים ונעלם לעיתים קרובות תחת עננים כבדים, עלולה לשרור גדרות מעיקה, אבל כשהשמיים כחולים ובהירים, מתמזגים דבשות הערים הירוקות, הפסגות הסליות של שלוש האחיות טרי סיסטרס, העמק הרחב והפסגות הרחוקות ברקע לנוף מופער מלוחות השנה. ומהסרטים, לב אמיץ, איש הנצח ועוד צולמו בשטח הזה. בעמק שורה שלווה רבת